קוראת בכוס קפה, שתגיד לנו איך וכמה יהיה יפה. כותבים כמה פתקים לקיר של נחמה, זה אולי מביא ריגוש או דקדום בנשמה. יש כמה רגעים של שקט חלומי, ואז אלוהים צערה. אמא, אמא, איזה עולם הבאת אותי, עולם של תאווה. אמא, הלילה הזה מה נשתנה? שום דבר, שום דבר. אמא, קוראים בעיתון על כמה אנשים שפרצו לתוך מכולת לגנוב טיפה חיים. עכשיו הם יושבים תקופה של מאסר, נפלו לתוך מלכודת של שר האוצר. וכמה פעמים דם שנשפך משחיר את האור שקיבה. אמא, אמא, איזה עולם הבאת אותי, עולם של תאווה. אמא, הלילה הזה מה נשתנה? שום דבר, שום דבר. אמא, אמא. I'm not.